משאיר אותנו אל שיע גובה. ואז מגיע הקטע שהוא לב דיבה של התוקטה, כן? הקטע שהוא, הקטע שהכי זוכרים לה. הקטע שהוא כמובן הקטע הבא. וכאן מה יש לי? שוב, תבנית מאוד מאוד פשוטה שהיא בדיוק התבנית שהראיתי לפני כן. דיברנו לפני רגע על הגלגול, כן? שפותח את הטוקטה לאחר הפתיחה, הקדמה, כן? כן, בדיוק אותו גלגול. ואותה חזרה שהיה לה. עכשיו, עם התבנית הזאת משתלב תו עיקש שחוזר וחוזר על עצמו, מדובר בדיוק על אותו תו, באותו גובה צליל, ובתו הבא.